אז אני גזען לשעבר. מי לא היית רוצה שיגור אצלך בבניין? מכל העולם? אין לי שם ספציפי. ברפאלי. כל אחד שיצא יגור בבניין. כאלה שאני אפחד כל הזמן שמציצים לי מהחלון. אני לא רוצה שיהיה לי הגבלה על החיים שלי. סבתא שלי. אדם סוציופט שרוצח אנשים בכיף שלו? סבבה, אני לא רוצה שהוא יגור לידי. אז אני חושב שאני השכן הכי גרוע שיש. סבתא שלי הייתה שמה עלינו ספר על הראש ובודק שחמוכות ישר, בגב זקוף, עם סנטר למעלה. אני רוצה לדעת שהשכנים שגרים איתי בבניין זה אנשים שאני יכולה לסמוך עליהם. מישהו שרק התחיל ללמוד נגן על תופים, למה אחר כך קשה לישון. כל מיני קריוקיסטים למיניהם, כן. ערב שישי, מוזיקה, שבת מוזיקה, מוצא שבת מוזיקה. אז פחות בעלי חיים. אנשים לא מקבלים אחד את השני איכשהו. לא אכפת לי מי גר. גדלתי במרכז תל אביב, שדרות רוטשילד צ'נקין. אני נראה שונה לגמרי מהנוף שם. אני חושב שבבניין שלנו היה הכל בכל מכל כל, ואני חושב שהסתדרנו הכי טוב שיש. אין לי בעיה לגור עם יהודי או ערבי או אפילו לא בדת שלי. העיקר שיהיו אנשים טובים שלא ירצו לעשות רע לאף אחד. וזה מה שאני צריכה להרגיש בטוחה תמיד במדינה הזאת.